פרק ה. ותהי צעקת העם ונשיהם גדולה אל אחיהם היהודים, ויש אשר אומרים, בנינו ובנותינו אנחנו רבים, וניקחה דגן ונאכלה ונחיה, ויש אשר אומרים, שדותינו וכרמנו ובתינו אנחנו עורבים, וניקחה דגן ברעב, ויש אשר אומרים, לבינו כסף למידת המלך, שדותינו וכרמנו, ועתה כבשר אחינו בשרנו, כבניהם בנינו, והנה אנחנו חובשים את בנינו ואת בנותינו לעבדים, ויש מבנותינו נכבשות ואין לאל ידינו, ושדותינו וכרמנו לאחרים. וייחר לי מאוד כאשר שמעתי את זעקתם ואת הדברים האלה, וימלך ליבי עליי, ואריבה את החורים ואת הסגנים, ואומרה להם, משה איש באחיו אתם נושים, ואתן עליהם קהילה גדולה, ואומרה להם, אנחנו קנינו את אחינו היהודים הנמכרים לגויים כדבנו, וגם אתם תמכרו את אחיכם ונמכרו לנו. ויחרישו ולא מצאו דבר, ואומר, לא טוב הדבר אשר אתם עושים, הלא ביראת אלוהינו תלכו, מחרפת הגויים אויבינו. וגם אני, אחי ונערי נושים בהם כסף ודגן, נעזבנה את המשה הזה. השיבו נא להם כהיום שדותיהם, כרמיהם, זיתיהם ובתיהם, ומעט הכסף והדגן, התירוש והיצהר אשר אתם נושים בהם. ויאמרו, נשיב ומהם לא נבקש, כן נעשה כאשר אתה אומר. ואקרא את הכהנים ואשביעם לעשות כדבר הזה, גם חוצני נערתי ואומרה, ככה ינער האלוהים את כל האיש אשר לא יקים את הדבר הזה מביתו ומגיעו, וככה יהיה נעור ורק. ויאמרו כל הקהל אמן, ויהללו את אדוני, ויעש העם כדבר הזה. גם מיום אשר ציווה אותי להיות פחם בארץ יהודה, משנת 20 ועד שנת 32 לארתחשסת המלך, שנים 12, אני ואחי לחם הפחה לא אכלתי, והפחות הראשונים אשר לפני הכבידו על העם, ויקחו מהם בלחם ויין אחר כסף שקלים 40. גם נעריהם שלטו על העם, ואני לא עשיתי כן מפני יראת אלוהים. וגם במלאכת החומה הזאת החזקתי, ושדה לא קנינו, וכל נערי קבוצים שם על המלאכה, והיהודים והסגנים 150 איש, והבאים אלינו מן הגויים אשר סביבותינו על שולחני. ואשר היה נעשה ליום אחד שור אחד, צאן 6 ברורות וציפורים נעשו לי, ובין 10 ימים בכל יין להרבה, ועם זה לחם הפחה לא ביקשתי, כי כבדה העבודה על העם הזה. זכרה לי אלוהי לטובה כל אשר עשיתי על העם הזה.